cheguei aqui, toda vez que alguém toma conhecimento que eu sou brasileiro, primeira coisa que digam é tudo bom, tudo bom. E eu achei engraçado aquilo, como é que as pessoas aqui sabiam essa expressão, né? Depois me mostraram que existem esses dois cantores, não é? Static e Benel, que cantam essa música, que é uma música em hebraico, mas com esse refrão tudo bom. Tudo bom, hey, tudo bom. Todá shevetel meat me Brasil le Israel. Tudo bom, é da leite, isso não combina com você. Me dá samba. אנחנו מרגישים שיש קרבה תרבותית בין שתי המדינות. שתי מדינות מאוד חמות, אנשים מאוד חמים, כל העניין של המוזיקה, התנועתיות. פשוט חשבנו שזה יהיה מדהים לשלב ולהראות את ההקבלה הזו דרך מוזיקה. Tá em português! Mano, é sobre o Brasil, moleque! המוזיקה הברזילאית בישראל זה כבר בערך 30-40 שנה של קשר, של רומנטיקה. בשנה האחרונה זה התחיל מרגטון, זה קצת יותר סלסה קולומביאנית, סלסה ברזילאית, כל מיני משחקים שמנסים לעשות, ואני נורא מקווה שזה יהיה פאנקי. כי לאמנות אין שפה. עצם זה שברזילאים אהבו משהו שהם לא מבינים את התוכן, כי התוכן בעברית, זה כבר מראה לך כמה זה רק אומנות מדברת, בלי שפה, בלי תוכן, בלי מניפולציות. אומנות. כאן סטטיק ובנאל, וכל מה שיש לנו להגיד בפורטוגזית זה טודו מויטו בום. Muito bom.